לי גם טרמפולינות. 1 2 אני מגיע לידי אייג'נסי עם זה. מבטיח. לא, צריך לתת עכשיו. תראה איזה יופי, אח שלי. מה חשבת? מה, אני ילד? מה, אני ילד, אח שלי? אני מרים גם את שניכם, זה משחק ראשון, אסור להפסיד. אני מת. תראה, הוא הולך לו על הקבר, תראה, הוא הולך לו על הקבר, מקפט על הקבר. תראה עכשיו הוא ימות גם.